ואני באה לשכב לידו, ואני בקריזה, ופתאום, תשמעו איך הסדק קורה, אני מחבקת אותו, ופתאום קרה המעבר ממני אליו. ופתאום הבנתי, הרגשתי, איך כל ההוויה שלו בתוך הגוף ברעידות, בסיוט שאין לתאר. עכשיו הוא לא רעד פיזית, אז כאילו אפשר לפספס את זה. אבל ההוויה שלו הייתה ברעידות, ובשנאה עצמית, ובבעלה שאני נפרדת ממנו, ומהמחשבה שהוא כבר תרחה, ומהייאוש מעצמו, והבאסה שהוא לא גדול כמו שהוא רוצה, ושהוא עדיין לא יכול לעשות את זה, ושהוא לא מצליח, ותחושות כישלון מכאן עד לטימבוקטו, והילד רועד לי בידיים. ואז אמרתי לעצמי, תקשיבי, תתעשתי, תתאפסי על עצמך, הכל כאן זה באחריותך. תקחי את ההובלה על הכל. ומהר התאפסתי על עצמי. לא בחוסר חמלה אל עצמי, לא בחוסר ראיית העצמי, לא בכעס על עצמי ולא באשמה, אלא בתתעוררי על עצמך. את מנהלת המפעל. תעשי את זה באהבה, תעשי את זה בחמלה. כי בזה את מאמינה. אוקיי? וזה הנר לרגליי. לא מה אני מרגישה עכשיו, אלא מה הוויז'ן שלי, מה החזון ההורי שלי, ובמה אני מאמינה. אתן מבינות את ההבדל? זה כבר לא עניין של אתה או אני. זה לא האם אני מוחקת את עצמי בשבילו, או נמצאת עם עצמי. זה לא עניין של או אתה או אני. יש לי משהו שאני מאמינה בו. זה החזון שאני מחזיקה. ואז נפתח לי הלב. ואז חיבקתי אותו ואמרתי לו, אל תדאג, אני עושה את זה בשמחה בשבילך, אני מצטערת על הכעס קודם, פשוט כשאני מעירים אותי מהשנה, יוצאת לי המפלצת, אתה כבר מכיר את זה, אני מצטערת על הדבר הזה. אז הוא אמר לי, נכון אמא, אבל זה בסדר. אמרתי לו, לא, זה לא בסדר, אבל תודה שאתה רואה אותי, אני איתך. עכשיו אתה יכול להירדם, כי אני אישן איתך, כמה שתצטרך. ופשוט חיבקתי אותו. ומה שקרה, זה לא זה שהוא נרדם, הוא גם נרדם. אבל זה לא מה שמשנה. ההרדמות זה הסימפטום, ולכן הסימפטום לא מעניין אותי. אבל בבת אחת הלב שלו הגיע למקום, וזה מה שמעניין אותי. כי אם לא, אז היינו יכולים לעשות צ'ק לעוד פרידה שמיכל עשתה בקשר. ותפקדתי מה זה טוב למחרת. בכלל לא היה משנה שהייתי עייפה. כי עייפות זה לא הדבר. כשהלב פתוח, אפשר לעשות המון ביצועים. גם בעייפות. אבל אם הלב סגור, גם שעה תפקוד היא יותר מדי. עכשיו תקשיבו לזה מאוזני הילדים. כשהלב פתוח, אפשר לעשות המון. כשהלב סגור, גם תפקוד של שעה זה יותר מדי. ועכשיו תעשו את האפליקציה לילדים שלכם. כשהלב סגור ואנחנו לא סומכים, אנחנו אפילו כבר לא ננסה. ללמוד, להשתפר, לעזור בבית, לפתוח את הלב, לצאת מדיכאון, לחזור לקשר, לא נעשה את זה. אבל אם הלב פתוח, אז המון אפשרי. אין לזה גבול. אז אני מספרת לכם סיפור רגע אחר, בדיוק שעובר על כל החולשות המבאסות שלי. והנדנוד הזה, בין אני, אתה, אני, אתה, אני, אתה, אני, אתה, חזון. מה אני בעצם מאמינה בו? וזה נותן את הכוח לפתוח את הסדק, דרך כל המגננות של המפלצות שלי. אבל אני צריכה להכיר בזה שיש לי מפלצות. זה שאני אומרת את זה, אני לא משלה את עצמי שבשנייה יש לנו את זה. גם לי אין את זה בשנייה, ולכן אני המון מטפלת בעצמי. בסדר, אני מודה בפניכן, אני הכי לא מושלמת. במה אני גאה בהורות שלי? זה שאני מתקנת. אני אימא מתקנת ואני לא האימא מושלמת. ובזה אני גאה. אני מזמינה אתכן להצטרף לגאווה הזאת.